שהיה כל הסיפור עם מעשה של שכם, אז הקדוש ברוך הוא אמר ליעקב, עלה בישראל ושב שם, מעשה מזבח, שהקדוש ברוך הוא אמר שצריכים לקיים את הנדר. בעצם יעקב אבינו, יעקב אבינו היה בשעה שהיה בתחיל בגילו של הסולום, אמר, ישב לשאול בישראל יבוא של מייקים, והם הזה ששמת רצה יהיה בישראלים, כל שקיק למי יצא עשו נעבר. אז בהם שיינקים היה מאוד מאחר, היה נשאר שם בזמן, וגם סוכויס נשאר שם, שנה וחצי, וחזר אומרים שכל הדברים האלו קרו בעקבות צריכה את הנדר. אז הנדר הוא צריך להכיר קורבנות, ואיחר את זה, הסתרה סיפור מה שדינו וכל הצורס האלו. אבל איזה הקדוש ברוך אמר לו שיעלה בישראל, שיעשה שם מזבח, ויענק אבינו הוסיף איזה דבר, הוא אמר, עושי עושי עניך אשר בקיר בכם, אחיו שימו יצאיכם, קור נע לבישראל. באמת מה שהיה, כתוב אחר כך שכבר התחיל ללך, קודם הסירו והסירו את כל הרמזורת, וכבר עלה בדרך, ואז הישור יהיה חיץ לקל על כל צוי שכם לראות לכם בני ארצה. שני פעולות שעשה ביירת המזורת, והלך לכיוון מקום בישראל לקיים את הנדר. אז והיה כבר ישועה שהגויים הפסיקו לעשות צרות. זה אנחנו יכולים ללמוד שעניין הזה של ללות, של לעשות להקיף קורבנות, יש אפילו כבר עושים את ההתחלה, זה כבר מדי ישועות ללות לעם ישראל. זה אנחנו יכולים ללמוד שאנחנו פה ברוך השם עם ציבור הר הבית. לא שזה הסוף של סוף של התיקון, זה רק התחלה של התיקון. הרבה פעמים זה כבר על הדרך. נשים את השם בקרוב נמנה מזבח, נקים קורבנות, וזה כבר דבר זה מניע את הישוע, ויוכל יעזור לנו שכל הישוע שיש גשם בשפע, ויתבטלו כל הגזירות נגד עם ישראל,